bravos. וחשוב שזה לא יהיה... מה? פשוט חשוב שיהיה שני צדדים בקומנטר, ולא רק אחד. אהלן. שלום. טוב, מצאתי את פאסיפיי לקומנטרי, ויש לנו כאן את... גוד אופסאי. לא, טוב. כרגע גוד אופסאי. כן. לא, זה לא נכון. זה לא המקום הנכון. אך, אני... אתה יכול לעשות קומנטרי בינתיים, אני... אוקיי, בינתיים פסאי עושה קומו עם פיקאצ'ו, כפי שפסאי יודע. בינתיים, אופ, גודו עושה את גאו, אין לו איום. גודו חזור למגרש. אופ. אופ, גודו עובר לפאנר דולץ. אופ, עכשיו, דור של גודו. אוקיי, סבבה. אוקיי, יאללה, כדי שאתה יודע את זה קומטרי. Best of 5, Winner Quarter Finals, גודו מול פסאי. כן. זה Winner Quarter, כן? כן. אוקיי. כן, Winners. גודו עדיין לא הפסיד. עכשיו, המאצ'אפ הזה, כן, גודו עדיין לא הפסיד, זה רן טוב שלו, ואני יודע שלגודו כן חשוב להשיג תוצאות טובות, ו... זה SD מפסאי. האמת שזה נורא אירוני, למה אמרתי לפסאי בקומטרי, אתה לא יכול לעשות SD, אתה פיקאצ'ו. הוא יכול. כן. אין שום דבר שהוא לא יכול לעשות. תודה לפסאי שהוא מוכיח את התיאוריה שלי. לפחות שאני יכול לעשות הכל. כן. משיג את האשגרד הזה, כי... תוצאות. כן, אוקיי. זה פלקון. וזה פיקאצ'ו. לפלקון פשוט יש ריקאברי... כאילו הוא הולך רחוק. אבל... כן, פשוט אין באמת היטבוקס יותר מדי גדול על זה. מעבר לקאב פשוט לעצור אותו. גם אם... זה נכון, כן. לא משנה איזה דיסטרון ג'אנס לך, אתה יכול פשוט לעצור אותו. כן. אבל פסאי בינתיים כאילו הוא משחק באופן מאוד אופרסיבי, זה בייסקלי משהו עושה רוב הזמן. כן, פסאי... אין, כן, הוא דפנסיבי. כן. פסאי לרוב, פשוט... גם פה הוא... נו. יוצא הרבה מאוד לחץ ליריב. כן, אבל כרגע... כן, הוא נורא נורא אופרסיבי. כן, הוא פשוט לקח סטוק. פיקאצ'ו, אתה יודע? כאילו גם פסאי וגם פיקאצ'ו. כן, פיקאצ'ו ופסאי אופרסיבי. לפסאי יש כישרון מאוד טוב בלעשות אדג'גארדי. כן. להיות אופרסיבי בכללי. נכון, למרות... אין לו את ה... לא הייתי אומר שיש לו את האופנס הכי טוב בארץ, אבל יש לו אופנס חזק. לא צריך להיות הכי טוב בארץ, זה לא טוב. אני מסכים. עושה מיסינפוט לפאנר פאנץ', ופסאי ממש הולך כבר לסיים את זה. יאללה, אוקיי, 1-0. זה מהיר. עכשיו השאלה היא, can Godot keep up? זהו, כאילו... That's the question we have to wait for. זהו, עכשיו... אני צריך לעשות סטארט פט, ממש דפקתי את זה. טוב, נו. אנחנו קצת ברחש. טוב, בוא נקווה ש... Godot יכול לתת לנו פרפורמנס... תערוך את הטיימסטאפ, נכתוב שם שתי דקות, שלוש דקות אחורה. סבבה. זה לקח, המשחק לקח שתי דקות, אז אני שלוש, בוא נעשה שלוש, הוא דקה וחצי. טוב, מקווה שזה יעבוד. כן, נראה לי, בערך. זה לא נראה נכון. עכשיו, לא צריך לעשות 0-1 שם? לא, נראה לי. לא. לא רואה. אך, זה... אוקיי, מספיק טוב. סליחה. מספיק טוב. פסאי משאיר עם פיקאצ'ו. הבנו. למרות שלפסאי יש מלא דמויות, הוא לא כל כך צריך להחליף כרגע. פסאי, יש לו דמות אחת שנשארת במקום והשאר מסתובבות וזה. אם אתה משאיר עם פיקאצ'ו. אני אומרים לפי-2 מפה ניטרלית. כן. האמת שזאת הסיבה שאני שונא את הרולפיות הזה, כי הוא פשוט מכריח את כולנו ללכת לפי-2. כאילו, אם הוא פי-2 לא ראונד אחד, רוב הסיכויים שהוא בסופו של דבר יופיע. פי-2 זה מפה משעממת מאוד לדעתי. אבל זו הסיבה שכל הכנסת ניטרלית. כן, כל הקטע הייתה זה שהיא פשוט בסדר לכולם, אף אחד לא שבור בפי-2, כולם בסדר. יש מאוד שזה יותר טוב, יש מאוד פחות טוב, אבל בסופו של דבר זה טוב בכולם. זה טיפה כמו התפוח של הזירות. אתה יודע, זה בסדר, זה פשוט בסדר. כן, אבל עדיף לגוון מדי פעם. אני מעדיף גוון. לא, שלא תקבל הרעלת מזון. כן, הדאונר הזה עולה, פסאי הולך כל כך... פסאי! שמע, רגע, ג'אבלוק... אוקיי! סאוורספורט בקר לג'אבלוק אפשר שזה היה ממש מגניב. כן. אז...
גודו סוגר את הסטוק הזה מהר. הופ, פסיים חוזר על הופ. כן. פסיים חוזר על מה שהוא יודע לעשות. פסיים מיד חוזר. הוא יודע לעשות את זה טוב, או וואו. אין לי שמץ. ביי. כל כך הרבה פריימים שזה עושה ספייק. כן. מסתכל האפמש, אז האמת ש... מה ש... למרות שאני חושב, אני אגיד לך משהו לגבי גודו. אני חושב שגודו, יש לו פוטנציאל להיות שחקן נהדר, ואני לא חושב שהוא שחקן רע, אני חושב שחקן טוב, כן, שמשחק את הדמות הלא נכונה. נכון, מצד אחד נכון, מצד שני הוא מאוד, מאוד נהנה משחק, והוא לא, מאוד לא, בטוח לא. מעצמו עם פלקון. זה... כן, למרות שהוא כן טען שהוא לא שיחק טוב היום. כן, אבל תראה איפה הוא. אני... הוא קורט הפיינל undefeated. כן, אמרתי לו ש... אני אישית מאמין שהוא יהיה ממש טוב עם דוד כמו ג'וקר והוא הסכים איתי. אבל הוא לא משהו רוצה לשחק. אה, הוא יכל לעשות טק לזה, אבל... הוא היה יכול, אבל... היה מאוד קשה... מעבר זה היה קשה לעשות פה קומבק. זה פיקאצ'ו בשני סטוקים. זה כבר 2-0 לפסאי. פסיפיי, שאלה היא, כאילו באמת, שאלתי, כאן גודו קיפאפ, לא לגמרי נראה ככה, אבל... תאורטית הוא יכול... הבעיה היא באמת לעשות את זה. מעבר... כשאתה ב-0-2... קשה לעשות קומבק, מכמה כמה מובנים, מנטלית, פיזית. גם מול דמות כמו פיקאצ'ו, שהוא פשוט כל כך קשה לתפוס אותו ולעשות לו פין דאון לך. כן. דבר הזה לא קיבל נרפים, מתחיל סט. נכון. ו... גדול לגמרי האנדרדוג שלנו כאן. אז בוא נראה אם הוא יכול לעשות לנו סיפור מעניין. בוא נראה. מגרש שונה לשם שינוי. זה כמעט. מחפנו מגרש. זה היה ממש קרוב ללהרוג אותו, ופשוט מוכיח כמה שפיקאצ'ו טוב. כן. הבקר הזה לדעתי הוא... הבקר. כנראה השני או הכי טוב במשחק. מעבר זה, הבקר מספיק טוב, אבל דמות מספיק טובה, זה מעט להיות חמרים עצבנים. כן, כאילו... זה פשוט כל כך מתאים על הקיט של פיקאצ'ו. כן. גודו הולך... תראה איך צאי לוקח את הסטוקים המוקדמים האלה. כן. פסאי כאילו, האג'גארד... פסאי is not pulling any punches. לא, לגמרי לא. כאילו, הרבה פעמים, הקטע עם פיקאצ'ו זה שאני לא חושב שיש לו את הקיל פאוור הכי הכי טוב, אבל פסאי פשוט עושה אג'גארד אחרי אג'גארד. הוא לא צריך את הקיל פאוור כשיש לו את האג'גארד אביליטי. כן, האג'גארד אביליטי שלו זה משהו הכי טוב לדעתי. כן, ושום דבר הוא לא באמת רע, וזו באמת הסיבה שלמה הוא כל כך טוב. הוא מטורף באג'גארדס, ואין לו שום דבר, אין לו באמת חולשה, זה הבעיה. מינוס משקל, שאפילו זה לא כזה חולשה, כי... הוא שוקל יותר מסייפרוף, לא? אני לא יודע, אבל קומבואים הרבה פעמים לא עובדים עליו מרוב שהוא קטן והמשקל שלו, אתה מבין? המשקל שלו מספיק נמוך כדי שהוא ימות באחוזים כאלה נמוכים. האמת היא שהוא מאוד נמוך, אני חושב שזה בוטום 3. לא בוטום 3, לא, יש... אני חושב שכן. לא, מבחינת משקל לא, כי יש פיצ'ו, סקווירטל, ג'יגלי פאף, כולם מרות ממנו. אוקיי, אז סבבה, סבבה, אבל איפה, הוא לא שוקל הרבה. כן. יש חושב שאנחנו נראה כאן פריסטוק, אם צאי ממשיך את כל הדבר. כן, בזמן שאנחנו משחקים גודו, לא... גודו צריך לעשות כאן ריקאברי. כן, חוזר. האפמה שזה כמעט סגר את הכל. כמעט. בוא נראה אם גודו לפחות יכול לקחת סטוק, אבל תראה, אני אוהב להיות ריאליסטי ואני אגיד לך ש... אני לא יודע אם גודו יכול להחזיר את זה. הוא יכול לנסות לקחת פה סטוק, ואז הוא יכול לנסות... סטוק זה דבר אחד, אבל... סטוק דבר אחד, כן. סטוק זה משהו שאני יכול... היי. האם לגודו יש קפיצה? היי, לא, אין לו. אבל הוא חוזר! הוא הגיע! אוקיי, אני מודה שהוא חוזר. וואי! אפשר יפה, עוד... זה היה משהו. סטוק נראה מתוסכל בשביל מישהו שמוביל בכל כך הרבה. כן, כי הוא נתן לגודו... פריצה בדלת, השאלה היא האם הוא יכול לפתוח, אם גודו יכול לפתוח אותה. האמת שגודו כבר משיג 50%. אם הוא יפתח את הפריצה, זה יהיה יותר קונטנט. באופן תיאורטי הוא יכול. כן. פלקון אין קיל פאוור נמוך מדי, פיקאצ'ו יוצא הרבה. אבל... זה פסאי... פלקון לא כזה רע בכללי. הוא יכול לעשות את הקומבק הזה, השאלה היא האם הוא הצליח. כן, אבל... זה הבדל בין תיאורט... אוקיי, כן, זה פסאי שאופטימלי. כן. זה יסגור את זה, כן.